עורכת הדין עירית רוזנבלום מקשיבה לדברים, ואני מניח שיש לך לא מעט דברים לומר. עירית רוזנבלום היא מייסדת ומנכלית ארגון משפחה חדשה. לילה טוב, עירית. לילה טוב, כן. אני חושבת שזה היה דיון קצת לא מפתח. וקצת עשה מישמש וקוויץ' מכל מאבק פמיניסטי עתיר זכויות, עתיר שנים ועתיר תוצאות. אני חושבת שזה היה דיון אלים גם. כאשר עושים הבחנה בין חברה יהודית למגזרים וכן הלאה. סליחה, אנחנו חברה, אנחנו אוכלוסייה, ואנשים במבנה החברתי העולמי, לא בהכרח של מדינת ישראל או של סקטור כזה או אחר. הישות האנושית החלה בשלטון גברי. לטוב או לרע, כך קרה. הגבר הוא אב הבית, הוא נותן את שם המשפחה. אפילו המהפכה הליברלית לא הצליחה להוציא את החפצון של האישה, זאת אומרת את היותה חלק מרכושו של הגבר, כך גם הילדים. כאשר זה כל כך מובנה, המהלך של היציאה מהמצב הזה המוחלש, אכן מוחלש. אפשר היה לחשוב מהשיחה הקודמת שהשם כבר סיימו את העניינים והן כבר שוות בין שווים. ואיך מדברים ומה עושים וצריך לתת, זה היה מתנשא, זה היה גזעני. ותרשה לי, אני חושבת שאני, אם יש לי את הבמה, אז אני רוצה לומר שהיום הזה אולי הוא נותן אור וגוון מיוחד לתופעה הנוראית הזאת והמחרידה, שלצערי לא מסתיימת, אבל בהשוואה לשנים עברו ולתהליכים, אנחנו עושות את דרכנו אל החירות, אל השוויון, והיא עוד כל כך רחוקה. אבל השאלה היא, אבל השאלה היא אם הדרך שבה את מתייחסת לדברים שהשמיע כאן נעמה זרביב, שאני מודה, הם דברים שמקוממים לא מעט אנשים, לאו דווקא נשים. אבל זה כן קול שנשמע בחברה הישראלית. אז השאלה היא אם בזה שאנחנו מוחקים את הקול הזה, ואת יודעת... אבל לא מוחקים, ואני לא חושבת שזה דברים נכונים, הם מגוחכים. מה זאת אומרת? לא קיימת אלימות? אנשים הם גורם לאלימות? האלימות היא מנת חלקנו? מה היא מדברת? אני לא חושב שזה, אני לא חושב שזה, אני לא חושב שזה מה שהיא אמרה. היא אמרה שזה אצלנו בתרבות זה לא קיים, זה קיים קצת, זה לא, אסור שזה יהיה קיים בכלל. אסור לעשות הבחנות מהסוג הזה. צריך לטפל בתופעה מן השורש, וצריך להשקיע מיליארדים. לא ברכישת טנקים וציודים ביטחוניים ועניינים כל כך חשובים. צריך להשקיע מיליארדים בחינוך, בתרבות ובחילוץ העגלה מן הבוץ הזה, משום שאנחנו עדיין מדשדשות בו, ועדיין יש נשים שחייהן בסכנת נפשות, תרתי משמע, ולכן אי אפשר להתעלם מן השיח הזה, הוא שיח הכרחי. זה פתטי לדבר על כך שאין תופעה, או שהתופעה היא שולית, ואנחנו, כשאנחנו מדברים על זה, אנחנו מעצימים את התופעה, אנחנו חייבים לדבר על זה, אנחנו חייבים לשים את זה על השולחן, ואנחנו חייבים להתבייש, דחוף להתבייש, ולהפסיק. אין דרך אחרת. שתיקה? התעלמות? בשום פנים ואופן לא. ואם מקדישים לכך יום אחד, ונותנים נתונים, קצת מוגזמים, פחות מוגזמים, אחד, קורבן אחד, זה שיא הגזמה. אז מה זה משנה כל היתר? זה פשוט דיבורים באלמה. ואני לא רוצה לחשוב שאני אישה מוחלשת ואנחנו נשים חלשות. אנחנו עושות את הדרך כולנו כאחת. חייבות להיאבק וחייבות לגייס את הגברים לטובת המאבק הזה. ואני לא חושבת שיש לי איזה בעיה לגייס אדם שכמותך. ולא מן השאלות שאתה שואל. זה ברור שאתה מסכים איתי. ואיזה מין קול זה? זה קול מגוחך. הכל האחר הוא, אפשר להשמיע אותו כדי שנהיה פוליטיקלי קורקט, אבל הוא מגוחך.
לא, אני דרך אגב, אני מסכים עם רוב הדברים שאמרת, אבל אני לא בטוח שהוא קול מגוחך, כיוון שהוא קול שכן נשמע בחברה הישראלית. כן, הוא מצער, אני מסכימה איתך, הוא קול מצער. ולכן, את יודעת, זה שלא נשמיע את הקול הזה, להפך, אני חושב שאנחנו מתעלמים מהבעיה, ודווקא לתת לקול הזה גם מקום, ולשמוע את האמירות הנוקבות שלך בעקבות השיחה הזאת, אני לפחות חשבתי שזאת הדרך לטפל בקול. דברים, okay, אבל המשקל איננו אותו משקל. הרי כשאתה ציינת שנרצחו 20 נשים על ידי בני זוגן, ולו גבר אחד לא נרצח על ידי בת זוגו. נכון. אנחנו לא באותה משוואה. נכון. אין משוואה נכון. כזאת, היא לא נכון. קיימת. נכון. לכן הקול הזה הוא מגוחך בעיניי, כי היא לא קיימת. והוא מפריע לטיפול לגופו של עניין. הזמן שהקצנו לנושא הזה, הוא פג. אני מסכים איתך שזה לא בר השוואה, אבל אני כן שומע יותר ויותר קולות היום של גברים שטוענים שהם נדחקו לאיזושהי פינה שמגדירה אותם כאלימים, שכל גבר הוא סכנה. המשפט שצוטט בסוף, המשפט שצוטט בסוף השיחה של נעמה זרביב, אלה כן קולות שלא עוזרות לשוויון המיוחל. זה קולות שאנחנו עושים מאמץ להשמיע אותם כאילו שיש להם משקל, אבל אין להם משקל, וחבל על המאמץ, ואפשר להשמיע אותם, אבל אני אומרת לך שהם קטנים, לא שווים, ולא עומדים באמת בשורה אחת עם הקולות האמיתיים. עירית רוזנבלום, מייסדת ומנכלית ארגון משפחה חדשה, אני מקווה שכשנדבר כאן בשנה הבאה, אני מקווה מאוד שלא נצטרך לדבר על מספרים. נתונים. נכון, שלא נצטרך להביא נתונים, ונדבר יותר בכיוונים של העצמה ושל התחזקות. אני רוצה להודות לך, גם לך, שהצטרפת אלינו הלילה. לילה טוב. תודה רבה, ערב טוב.